שלום לכם, כאן בועז פיילר ואני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-14 באוגוסט 14 באוגוסט, 14 בספטמבר 2016, יום רביעי. היום יש המון אספקטים בשמיים, אני לא הולך להזכיר את כולם, אני רק אגיד שהירח בדלי מתחיל עם משולש לוונוס, אחר כך עושה משושה למרס, אחר כך משושה לאורנוס, באמצע עוד כמה אספקטים. בעיקרון זה יום מצוין לשיתופי פעולה, זה יום מצוין לפעילות קבוצתית, זה יום מצוין להזיז דברים ביחד קדימה. כל האספקטים האלה הם מבורכים היום. גם מבחינת מערכות יחסים, יש תחושה שאנחנו יכולים לעזור הרבה אחד לשני היום. ממה כן צריך לשים לב? אז באמצע היום יש יוד בין מרקורי וסטה והירח שנמצא בדלי, כפי שאמרנו. זה מצב שיכול לעורר לחץ, שיכול לעורר עומס מוחי, עומס עצבי, עומס על כל מערכת העצבים, מצבים של לחץ או חרדה. אם קיימים כאלה, או כדי להקדים תרופה למכה, זה יום מצוין כדי לעשות תרגילים יזומים להרפיית המתח. חוץ מזה, השמש נמצאת במרובה למרס, עדיין זמן להיזהר מתאונות ומריבים, ובמולות לחירון, זמן שבו הגוף הרגשי, הגוף הפנימי שלנו עובר הרבה ניקוי והרבה ריפוי. הריפוי והניקוי הזה יכול לגעת הרבה בנושאים של אבות ובנים, של היצירה שלנו, של העשייה שלנו, של ילדים. ותנו לעבודה הזאת הפנימית להתרחש, תנו לה לקרות. היא לוקחת אנרגיה ואנחנו צריכים לזכור את זה, ולתת מקום ולהשאיר בעצם מקום לעבודה הזאת שתעשה, לא לבזבז את כל האנרגיה שלנו על דברים אחרים. אז תודה רבה שהקשבתם, ואני אשמח שתצטרפו אליי גם למעגל ביום שישי, מעגל ריפוי והעצמה. כל הפרטים נמצאים בדף שלי, המקצועי, פרופיילר אסטרולוגי, ושיהיה לכם מצוין, כאן בועז פיילר, להתראות.